בית ספר גבוה לטכנולוגיה הוא מהמוסדות המובילים במדינת ישראל בתחום הטכנולוגיה, ההייטק. הוא היה מראשונים שהכניס את הרבה מאוד ממקצועות ההייטק למדינת ישראל. היום לומדים אצלנו כ-2,000 סטודנטים. מייחד אותנו הרמה הטכנולוגית האקדמית הגבוהה שאנחנו מקנים לסטודנטים שלנו, ואנחנו מאמינים שככל שיגדלו מספרי הבוגרים שלנו בחברה הישראלית, כך יהיה יותר טוב לחברה. אנחנו עמדנו בתקופה האחרונה בשינוי אסטרטגי, הגענו מסקנה שאנחנו צריכים לתת שירות יותר טוב ויותר אמין, כך נוכל לגדול מבחינת כמות הבוגרים שלנו, ועל ידי זה ליישם את החזון שלנו. אנחנו חיפשנו דרכים כדי למשוך יותר ויותר פונים איכותיים ללימודים כאן. אנחנו רצינו לתת מערכות שיתמכו במחלקת פונים ונרשמים. אחרי בדיקות רבות הגענו מסקנה שלנו כמוסד שעוסק בטכנולוגיה מתקדמת, הכלי שישרת אותנו אלו יהיו כלים של מייקרוסופט. הכלים של מייקרוסופט הם כלים שנתנו לנו מענה מאוד מהיר, שאפשר לפתח, אפשר להשתמש בהם כמעט out of the box. הממשק אצלם בין כלי לכלי הרבה יותר טוב. כן, האינטגרציה של מוצרי מייקרוסופט עם המוצרים האחרים שיש לנו פה, עם מערכת מנהל תלמידים שלנו, היא מאוד קלה ופשוטה. האינטגרציה עם ה-SharePoint, עם הפורטל תלמידים שלנו, אינטגרציה עם המסדי נתונים האחרים שלנו, היה מאוד קל ופשוט. אני מרגיש שכאן בארגון שינינו תרבות ארגונית. כמה פלטפורמות בארגון הפכו לדבר בשפה אחת. תמונה כוללת על התלמיד. מידע מתוך המערכת מנהל תלמידים שלנו, מתוך המערכת הפיננסית של התלמידים, מתוך המערכת של הדיקן שלנו. והבונוס הוא שהדוחות אפשר לייצא אותם או לאקסל או לוורד, אפשר לייצא אותם לכל הכלי אפס שאנחנו משתמשים בהם. פתאום בישיבות אתה מגלה שאתה חוסך זמן. במקום להתווכח על נתונים, יש לך מערכת אחידה, וכולם נותנים אמון בדוח הזה, כי אין משהו שסותר את הדבר הזה. ראינו שאנחנו יכולים גם כן לספר באמצעות המערכת הזאת את השירות לסטודנט, וגם זה כלי שיכול מאוד לסייע לנו כדי להפחית את הנשירה מבית הספר. המערכת מאוד עוזרת לנו לעקוב שלא נשכח טיפול בתלמיד. ברגע שהפנית לתלמיד לרעיון, או שחסר לתלמיד טופס, המערכת יוצרת אוטומטית פעילות שצריך אחר כך לעקוב אחרי. ברגע שהתשתית מבוססת מייקרוסופט, ככל שהטכנולוגיה מתקדמת, אתה מתקדם עם המוצרים לדור הבא, ואתה יכול להמשיך לעבוד בלי לכתוב את התוכנה מחדש. זה הקטין כמות תלונות הלקוחות על החיובים, ובמקום לבזבז זמן על תיקון טעויות, אנחנו משקיעים את הזמן הזה שנותר לבניית דברים חדשים ומועילים. מייקרוסופט דינמיקס עזר לנו לשפר את יתרון התחרותי שלנו.